אנחנו נמצאים פה בסוללה של גדוד 137, הממוקם בזירה הצפונית. ביממה האחרונה התמודדנו עם מטחים כבדים אשר כללו מאות פריטים אווירים, והצלחנו לתת מענה מרבי לאיומים. במשך 11 החודשים האחרונים, אנו, חיילים, קצינים ונגדים בסדיר ובמילואים, פורסים בגזרה ומיירטים מטרות אוויריות ומגנים על שמי הצפון. יחד עם זאת, חשוב להבהיר שההגנה שלנו אינה הרמטית, ולכן יש להישמע להנחיות פיקוד העורף. אנו גאים לשרת את אזרחי מדינת ישראל ונמשיך לעשות זאת ככל הנדרש.